היי בנות, לריסה חזרה למילוי. לריסה, כמה זמן עבר? כמעט 3 שבועות. 3 שבועות. מה שאני באמת הולכת להדגים ולהראות בכנס, זה באמת לפרק את הבניית ציפורניים לגורמים, שלא יהיה מצב שיהיה לכן התרוממויות, שלא יהיה מצב שתתקלו בבעיות ותהיו מתוסכלות, כי סך הכל העבודה צריכה לזרום והעבודה מאוד קלה. היא חזרה למילוי, תסתכלו. יש לה לק ג'ל, הסרטונים לריסה עלה לערוץ, אולי אני אשים לכם את זה ככה בצד עם קישור למי שלא ראתה את הסרטון. מה שיש לה זה לק ג'ל, למרות שזה לא נראה, יש לה לק ג'ל מאוד טבעי, כי זה מה שלריסה אוהבת, וכמו שאתן רואות, אני מורידה את הלק ג'ל, ותסתכלו את הצמיחה. זו צמיחה שצריכה להתקבל כשלקוחה חוזרת למילוי. וכשהיא חוזרת ככה, אתם לא מבזבזות זמן עבודה בשביל להסיר את כל ההתרוממויות. כי אז באמת הבנייה לוקחת הרבה זמן. וזה מה שאני הולכת להדגים בכנס, את העבודה נטו, את העבודה לפרק את כל הבניית ציפורניים לגורמים, שלב אחרי שלב. יש הרבה מאוד דברים שאני לא מראה בערוץ בגלל חובבות, כי אני יודעת שאם אני אראה אותם, אז כבר יתחילו לבנות ציפורניים מבלי ללכת ללמוד את זה בצורה מסודרת. אז באמת בכנס תהיה לי את האפשרות, כי כל הכנס יהיה מורכב רק מבונות ציפורניים. אני ממליצה להביא מחברת וכלי כתיבה על מנת באמת לרשום את כל הדברים החשובים שאני הולכת להעביר לכם. היי בנות, שמתם לב שאני אצלכם פעמיים בשבוע? פעמיים בשבוע מבקרת בביתי, זה אצלה מן הקבוע לבקר אותי. זה נכון, היא לי עוזרת, מבשלת בשבילך, ואבק היא מנערת משולחנך. מה יהיה הסוף איתה? אני מורחת פעמיים לק ג'ל שחור ולמכונה, אני מוציאה ואני מקפידה שזה יהיה מהדביק. האבקות האלו, כמו שאתן יכולות לראות, הגריסה שלהם היא ממש אבקתית, כמו שאפשר לראות. היא סוג שונה מהפיגמנטים שאנחנו מכירים. זה יותר אבקה מאשר פיגמנט, אבל אתם רואות את הצבעים. עכשיו, מה שיפה בזה, שזה לא רק הפקה, אלא זה הפקה שמעורבת בין 2 ל-3 צבעים. עכשיו, מה בעצם אני עושה? בדיוק כמו שאני עושה עם הפיגמנטים. בואו נתחיל עם הצבע הזה, שזה פשוט הורס. אני טובלת מעט מהמכחול, וטובלת. תסתכלו איזה מהמם, איזה מראה. תראו, עכשיו אפשר להשאיר את זה ככה ולעשות ללקוחה חצי ציפורן, לא חייבים לעשות את הכל, ואפשר כמובן למלא את הכל. זה נצמד לג'ל, אני אפילו לא ממש מטמיעה את הכל, כי אני רוצה שחלק מהציפורן תהיה שחורה, לא הכל יהיה בצבע הזה. וכשתראו את הטופקוט על זה, זה פשוט למות, למות. תראו, זה מהמם, פשוט להתעלף. אז זה הצבע הזה. זה, אם אתם שמות לב, אם המצלמה יכולה ככה לקלוט את זה טוב, זה בין אדום לזהב ולכתום. עכשיו תראו את הצבע הזה. אני אנקה קצת את המכחול, למרות שזה נורא כיף, זה בניגוד לפיגמנט, זה פחות נדבק לכאן. אני אקח את הצבע הזה, ותראו איזה מדהים. תראו, יש פה כמה צבעים, זה באמת קישוטים ללקוחות שאוהבות קישוטים ולא מפחדות ואוהבות להעיז ולקשט את הציפורניים. אז אפשר לראות את הצבע הזה, שזה גם בין זהב לאדום בורדו כזה, אני לא יודעת, כי לפעמים במצלמה הצבעים לא באמת אותו דבר כמו שזה כאן. עכשיו שימו לב, גם הציפורן לא מלוכלכת, אין שום בעיה עם זה למרוח את הטופ.
אז אני גם לא אעשה את הכל, אני אשאיר קצת את השחור. אלו השלושה, וזה פשוט הורס. אני יודעת שאני אומרת את זה על כולם, אבל זה באמת, יש כאן איזה שלושה צבעים שהם פשוט מהממים, טורקיז וסגול וגם ורוד, וזה פשוט הורס. אתם יכולות לראות באוויר את כל ההפקה, ואומנם כן, זה טיפה ככה מתפזר ומלכלך, אבל אני אישית אוהבת את זה יותר מהפיגמנטים שצובעים את הכל, וכשאני מורחת טופקוט זה ממש לא נעים לי, כי כל המכחול מתלכלך. פה אין את זה, פה זה ישר, אתן רואות, זה חלק, אין שום בעיה עם זה, בניגוד לפיגמנט. עכשיו מה שנשאר זה באמת רק להניח טופקוט, וזה מהמם. אז אני אביא את הטופקוט. תראו איזה מושלם. וואו. שזה מושלם, חבל על הזמן. זה הראשון. והאחרון. זה בין ירוק לטורקיז, פשוט מהמם. זה הולך למכונה, 2 דקות UV, 30 שניות ל... לראות כמה שזה מדהים ויפה. כמובן שאני בחרתי כמו כל הפיגמנטים למרוח את הלק ג'ל השחור, אבל כמובן שאפשר לעשות את זה עם צבעים אחרים, והמראה שיתקבל הוא יהיה שונה לגמרי. אז אני מאוד מקווה שנהנתם, ונתראה בסרטונים הבאים.